אהלן, שלום לכולם, אני שמואל. עליתי לארץ לפני 25 שנים, הייתי קרבי בסדיר ומילואים לי כזה 12 שנה, הייתי בכמה פיגועים באינתיפאדה השנייה, עקב פוסט טראומה שלא היה מטופל, התחלתי לשמוע ולראות דברים לפני שנים רבות, או מספר שנים, כך נותן. כן, אז התחלתי לשמוע קולות כל האלוהים ולראות דברים כמו אחים, שנדלדים וכאלה. עכשיו, יש לי כמה חברים עם לבנון, צוק איתן וכאלה, יש לי שלושה חברים גם חיילים שהיה להם פוסט-טראומה, אז לא טיפלו בזה, ובסוף גם הם התחילו לשמוע את האלוהים וזה. ואני אומר, תשמע, הקדוש ברוך הוא חיילים, ואנחנו חילונים, אני אכלתי צ'יזברגר אתמול. הקדוש ברוך הוא רואה נאמנים בקרבי וזה, שנפצעו במוח וזה, ויש לו, הוא רוצה דיבור איתם, רוצה מילה. ככה. לא כתוב בתורה שזה אסור, והוא לא היה אלוהים, הוא יכול לעשות מה שהוא רוצה. עכשיו, השאלה היא ככה, למה במדינת ישראל שהיא טענה שהיא דמוקרטית ויש בעיות עם זה, כי החוק יסוד כל כך גמיש, שאפשר לעשות פחות או יותר מה שהם רוצים, כי אין חוקה, והיה צריך להיות חוקה מאז הכנסת הראשון, ולא היה חוקה, עדיין אין חוקה, וזה חלק הבעיה, זה הבעיה הבסיסית בכל הבעיות שיש לנו. למה במדינת ישראל, מדינה יהודית, שבמגילת המדינה כתוב שחירות, שוויון וחופש ביטוי, כל הדברים האלה, אני לא זוכר איך, מה המילים בדיוק, יהיו, שהדברים האלה יהיו במדינת ישראל הדמוקרטית כדברי הנביאים, נקודה. לא הנביאים שהיו ולא הנביאים שיהיו, כי היום זה שוטים, כי כתוב בגמרא, נבואה ניתנה לילדים ושוטים. אז כל מיני שכמוני, שעכשיו יש את ההבחנה סקיזופרן, עקב הפוסט-טראומה מהפיגועים שרצתי אל תוכם, סקיזופרן או פוסט-טראומה או דו-קרבתי וכל אלה, זה שוטים. לפי הגמרא, ושוטים, כתוב בגמרא, יש להם לשמוע את אלוהים ולראות דברים. עד היום. עכשיו, למה אזרח שהוא ככה, שהוא כן, שומע הכל, והוא אומר, אני שומע הכל, אני, סליחה, אני שיחה עם אלוהים כרגע, למה לוקחים אותו מיד לאשפוז בבית חולים, איפה שפסיכיאטר שאין לו שום קשר לתורה, גמרא, דת או אלוהים, ולא עורך דין ולא שופט, יכול להחליט בלי שום שופט או משפט, להשפז אותו, ועד שהוא מחליט שהוא מוכן לצאת, כולל להגיד לו, עד שאתה מודה בכל רם שאתה לא נביא או משהו כזה, שאני ראיתי פסיכיאטר אומר את זה לאחר מולי בבית חולים, אתה לא יכול לצאת פה. ואז אחד שהוא היה שם המון זמן, כי הוא אמר, אתה נתת לי זריקות, אני לא שומע אותו יותר, אבל אני יודע מי אני ואני לא אגיד לך לא, הוא אמר, אז אתה תישאר. אז איך זה, איך זה חוקי במדינת ישראל, ואיך זה שבמדינה היהודית פסיכיאטר שהוא אולי הייתי זכותו או היא יכול להגיד לבן אדם, אתה שומע כל, אתה שומע את אלוהים? כן, אז אומר, אז אתה פסיכוטי. מאיפה הם יודעים שזה לא אלוהים? אנחנו עם היהודי. כל הסיפור שלנו מבוסס על כל מיני דברים שקרו. אם משה לא היה מדבר איתו, אז לא היינו יוצאים. אז לא היינו פה. עם כל הנביאים, אבות, אמות. ואם מישהו בא ואומר, זה סתם סיפורים, אז אין לו מה לעשות פה. בוא נלך למקום אחר ונקבוש. אז איך במדינת ישראל מותר לפי חוק לקחת בן אדם בלי שופט, בלי שום דבר, ולהגיד הוא בסכנה לעצמו ואחרים כי הוא שומע את אלוהים? או שהם מחפשים. בדיוק, אתם יודעים בדיוק מה אני אומר. או שהם מחפשים כי אנחנו יודעים מה מצב המדינה כשיש משפט אחרי משפט אחרי משפט אחרי משפט, וחקירה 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 אחרי חקירה, ובחירות אחרי בחירות. מה אני יכול לעשות? לעשות וידאו. זהו.